רבנון, לחזור לשביל רבנון, תיכנסו בפנים, לא ראיתי איפה הוא אמר. תעברו את השטח. לשחרר את המעבר שביל רבנון, רק לעלות על המדרגות. נא לא לעמוד על המדרגות. שתיים תשטוף תטרם, לא שרי בגן תטרם. חבר'ה, לא יאומן, לא יאומן, לא יאומן מה הולך פה. Noch einmal den Spruches mit den Frauen, die Kinder vor heraus in den Jahren, noch dem Dorf, noch im Supermarkt, geht weiter.